אנחנו לא מבקשים על חברתי. חולצה אדומה. יש פה 4-5 ילדים. אנחנו בפעילות הראשונה לוקחים את הילדים, ואז מחלקים כתובות של ההורים, יהיה קל עם ההסעות. עושים את זה פה במקצועיות, ואז רק אנחנו נרד מתי שצריך להגיד אופטימיסט סיבוב! אופטימיסט סיבוב! רואי? יאללה, מקס. הלו. חזק. רואי, הנה אבא. רואי, אבא. עומר, זהירות. רואי. רגע אלייך, למתוח מפרק. אל תדאג. לשבת קדימה, הגה אלך. רואי? ומאוד רואי. איזה בלגן פה. מה, נשאית אותך? בוגים, קייקים. יש ילדים שלא עשו בוגים של לבחור בראש, אבל אני יכול לחזור. לא, יעקב. הוא עולה? דניאל, מה את עושה פה? הצירות האלה שלקחנו. ביי! אני מעלה אליו זה בסדר. לא, אני ראיתי שניתי במעיין. מהר. זה למתוח? חזק. הופה. אופק נגד. מהר. נכון זה הייתה בספר? באיזה נסיכה? נכון היה לך חבר שקוראים לו ארם? בגדול לקבוצה. נועם, איך אני מצלמת אתכם? עושים אותך בעיקר בזכות לפעמים אני החיסון מפליגה על סירה קטנה כל כי רק מתי שלא הייתה אמורה. צ'גלים, רגע, שנייה. כי אנחנו בתוך הרגע. נכון, זה אומר שזה מה זה אומר? עוד מעט שאין ימים. תכף נקבל מכת רוח. כן. יואו, זה ממש מתרצה? ברגע שנעבור את המזח נקבל מכת רוח. מה? למה להתרטב? למה את מתרטב? לא. השארתי להם את התיק שלי. הכל בסדר, עשינו את זה כבר הרבה פעמים. למה לא עשיתם את זה איתי? מה? מיכל, תזכרי, כדאי להוריד את הכובע. מה פתאום? אני צריכה להדק את החגורה אם יש לך מקום. לא, יש סתם. אני תמיד שמה כאן את השקו, שאני אוכלת על שמאליה. ומה זה בהרצאה אתנו ברמת המפרש? לא עושים מקסימום. גם עוד מעט צריכים ללכת הביתה. אין שם מקסימום. אני באפתיתה. אבל אתה נכון, אתה לא מתעצל. אתה לא מתעצל. רגע, ראיתי כבר. ליד פתח תקווה. אולי מיכל. סבא, נכון, אתה נראה אם סבא לא יתעצל. סבא, אתה מצליח לי שאתה תשת איתי? אני מצליח לי שאתה... לא, בזמנו בכלל. לא, אי אפשר, כי הם הולכת ניסה. לא, היום יש לי מיני תקשורת. מי קיבל מהתורן? מנור. הורידי לכל מצב נראה לי. אוי, מוס... לימדו אותך מה זה גלסים? לא. עד איזה גיל זה מופת? הנה היא עושה גלסים.